אני חרב סמי, מצלם אירוע של רצח בפ"א 1006 בתחנת גולן, בית ספר תיכון נופי גולן, בשעה 12:37. טוב, אנחנו נמצאים בבית ספר נופי גולן, אני פקד שי פלג, נמצא עם שי רגע איפה אנחנו נמצאים, קצת על המבנה של הבית ספר. פה מאחוריך זה המזנון, איפה שיש את השער הכחול, וצמוד למזנון יש את האולם ספורט, איפה שיש את העצים והספסל יש לך קצת למטה כניסה, שער שאתה יכול להגיע דרכו לבית ביתך, ופה בצד שמאל יש לך שער לאוהלות, איפה שלומדים שם. איפה שאתר בנייה זה? כן, איפה שאתר בנייה, אז יש לך שם שער שמסתירים אותו עסקים עכשיו, וגם דרכו אפשר להגיע. מאיפה הכניסה הראשית לבית ספר? משם. שנייה תנדור חולים? לא, הכניסה הראשית משם, אתה נכנס משם, איפה שיש לך את השביל. מה זה המבנה הזה שנמצא כאן מאחורי? זה התיכון. זה התיכון. והחטיבה שאתה למדה היא שם, כאילו ממש בכניסה. כיוון הכניסה. בסדר. עכשיו אני מבקש שתסבירי לנו מה קרה ביום רביעי האחרון, בפעם האחרונה שראיתי את היום. בסדר? תובילי אותנו, תסבירי לנו כל מקום, מה היה, מה ראית. גדולה. פה ישבנו ביום רביעי, על הספסל הזה ישבו הבנים. תראי לנו בדיוק איפה הייתם. אני ותאיר ישבנו פה, אני ישבתי פה, תאיר ישבה לידי, ופה ישב ילד, והיא שמה עליי ראש. איזה ילד? אלון רז, היא שמה עליי ראש, חיכתה לי תוך כדי בתיק. אני נשבתי על העץ. יכול להראות? אני נשבתי על העץ, והיא שמה עליי פה ראש. והיא תוך כדי חיכתה לי פה בתיק, והיא הוציאה קופסת מסטיקים, היא לקחה 2 ונתנה לי 1, והתחלנו לדבר על מסיבה ועל מסיבות של חנוכה ולאן יוצאים בחנוכה, ואז היא אמרה לי שהיו 2 שניות אני חוזרת, אני רק הולכת לשתות. והיא הלכה לשתות והיא הלכה מפה, ואני מסתכלת עליה מפה דרך הדלת, ואני ראיתי אותה עד שהגיעה לכיוון הפח. לכיוון מה? לכיוון הפח בתוך. בוא שם שם. הסתכלתי עליה עד שהגיעה לסוף של ה... איזה פח את מתכוונת? שם יש בסוף. הפח הירוק? כן, ואז חזרתי לשחק בפלאפון והכל. היה משהו מיוחד שגרם לך להסתכל לכיוון לא, סתם שלך? קשר עין כזה איתה. כשאמרתי לה, היא הייתה כמו אחות קטנה, ואז אחרי ראיתי ש10 דקות לא באה, המשכתי לשחק בפלאפון. 10 דקות שהיא לא חזרה, אז כבר לקחתי את התיק וקמתי, וכולם נשארו לשבת פה, וקמתי כזה, והרשות, לראות עם הפלאפון ביחד, שזה לא יראה שסתם אני קמה, ונכנסתי לתוך לביובינה, שהלכה לשתות בה. מה היה מצב הדלתות שיהיה לך? לא למדו? לא, אני מדבר על הדלתות כאן של המערכת. הן פתוחות, שתיהן פתוחות. שתיהן פתוחות? כמו עכשיו? הוא ככה התחלת, שיטה, לא היה אף אחד. כי היה 2 כיתות שלמדו, חלק לא למדו, חלק שחררו הביתה. וזהו, חזרתי פה, היא הלכה לשתות פה, ואז באתי לראות, אולי היא עדיין פה, מתעכבת, מדברת עם ילדים, ואז נעמדתי פה בדיוק, והסתכלתי כזה
כאילו זה כבד, כאילו... בשתי ידיים? ככה, והוא לא שורף את הפנים. המשיך ישר, חד, ולא... ואז הלכתי, אחרי שהוא עלה, ישבתי על הספסל הזה, וחיכיתי אולי תבוא, אולי תקפה, אולי שכחה אותי, הלכה הביתה בלעדיי. ואז אחרי כמה זמן יצאו ילדים מהכיתה שמה, כי הוציאו אותם מהשיעור, וישבנו בית 4, וישבנו פה, ועשינו חוקים והכל, אמרתי להם שמחכה בעיר, ואולי תבוא והכל. ואז היה צלצול. הלכתי מבית ספר והסתכלתי בתחנות, אולי שם, הלכה לחברות, לחכות איתן והכל, והיא לא הייתה, וזהו, ולא ראיתי אותה יותר. את אמרת שהיא יכלה לשתות, חוץ מהברזייה הזאת שאנחנו רואים. יש כאן עוד איזה ברזייה שיכול להיות שהיא הלכה אליה? לא, זה ברזייה כזה ש... היחידה? רק פה אפשר לשתות? לא, יש עוד מקומות, יש בחוץ, אבל פה היא הולכת כל. זאת הכי קרובה יחסית זאת הכי קרובה להם מהפרגולה וגם... עכשיו, איפה השירותים ששם זה קרה? שירותים פה, המדרגות. פה, ועולים ימינה? בסדר, עכשיו תחזרי בבקשה ותסבירי לנו לגבי אותו, את אומרת, אדם שראית אותו עולה, אם את יכולה להיזכר איך הוא נראה, אם הוא מוכר לך, מה הוא אף פעם שכב? לא ראיתי אותו, לא יודעת מה סחב, וסחב משהו בידיים שהיה נראה כבד, והחזיק ככה, כמו חבילה, לא יודעת, והיה לו ג'קט, ג'ינס או תכלת, לא יודעת, משהו שקשור לצבעים האלה, והיה לו כובע מצחייה, והיה לו פה קצת זקן כזה, לזיפים לבנים כאילו, וזהו, ואני זוכרת שהוא היה קצת גבוה, והוא היה נראה צעיר כזה, לא יודעת. מה זה צעיר? איזה גיל נראה? 37, אבל לא יודעת. כזה היה בשניות שקלטתי אותו, והוא היה בפרופיל, והוא היה קשוח כזה, והוא הלך כל הזמן בחדות לאותו מקום, ולא הסתכל בכלל. חוץ ממנו, וראית עוד מישהו באגף לא היה הזה? פה ריק, לא היה אף אחד. רק אני ישבתי פה והיה 9 שעבר, ואז אחר כך פתאום התחילו לתת ילדים. אחרי שיצאו ילדים עשינו רעש, ואז הרכזת שיושבת מול השירותים העירה לנו שאנחנו עושים רעש. הדלת של הרכזת, שמתם אם היא פתוחה או סגורה בזמן שלה? היא הייתה פתוחה. הייתה פתוחה, ראית אותה? עכשיו, מבחינת שירותים, אם תאיר הגיעה לכאן והחליטה פתאום שהיא רוצה את השירותים, איזה עוד שירותים יש חוץ מהשירותים שהיא אמרת? יש לה פה על הצד, אבל אין מצב, זה השירותים שהיא הולכת אליהם, ויש לה עלייה מפה היא יכולה להגיע להם, ומפה היא יכולה להגיע להם. לא משנה אם היא יכולה להגיע לשירותים האלה. זאת אומרת, אם היא הייתה פה והחליטה שהיא רוצה לשירותים, הכי טבעי שהיא תלך לשירותים איפה שזה קרה? פה. הבנתי. כן, בואי תראי לנו בבקשה רק את המדרגות איפה שראית את אותו אדם, וגם נראה את המעבר לשירותים שאת מסתכלת על זה. איזה נקודה ראית אותו? עובר? פה, הוא היה ככה. מאיזה כיוון הוא בא? לא יודעת, פתאום ראיתי פה, כאילו צץ פתאום, ועלה פה לפעמים המדרגות? ועלה למדרגות. אחרי שהוא עלה ראית אותו עוד פעם חוזר או לא, משהו? לא ראיתי אותו יותר. לא ראיתי אותו. וישבנו פה, ולא חזרנו. בסדר, רק תעלי בבקשה, תצביעי לנו רק על כיוון השירותים, שנראה איפה זה. רק על הדלת כניסה הראשית, בסדר? זהו, זה רק יש פה גם שירותים, אבל אין מצב שאתה... זהו, זה השירותים. בשביל לסכם אז רק את העניין, מאז שנכנסת למבנה, חוץ מהתלמידים של ט' 4 והרכזת, אף אחד היה פה ריק. ואותו אדם שאמרת, ריק, לא לא שומע. הייתה... כלום, לא היה פה אף אחד, היה כמו עכשיו כמעט. שמעת מהרגע שתאיר קמה ולך, שמעת משהו חשוב? לא. איזשהו רעש, לא, צעקה, לא קולות, כלום. לא, היא אמרה שהיא הולכת לשתות, והיא לא חזרת. בזמן שישבת בפרגולה, לפני שנכנסת, בין הזמן שתאיר הלכה ועד הזמן שאת קמת ונכנסת פנימה, היה מישהו שיצא מהמבנה לכיוון שלך? לא. אף אחד? אף אחד לא יצא ולא נכנס, בגלל זה הוא פתאום צץ פה. בסדר. טוב, השעה 12:48, סיימנו את השחזור עם שעה יפה.